רבותיי, אנחנו נפחנו לחקיינים, מכנסיים של ג'ון לנון, חולצה של חיפושית שמתה, נעליים של עכבר נודד, לא יודע מה, אנשים, אני לא האמנתי. אחד אומר לי, הרב, אתה רואה את החולצה הזאת? יש לה סמל של שני מפרשים. איך הוא אמר לי, קוראים לזה? נאוטיקה! וואו! 800 שקל חולצה טריקו. תגיד, אתה מפגר, אני נגיד אם זה את החלון של האוטו. מה יש בזה 800 שקל? חליפה! 4 חליפות אני מביא לך במחיר הזה. טריקו? בגלל שיש פה שני מפרשים? או יש לו סוס פה. זה עולה יותר. זה רץ מהר. לא, זה יש לו אפולו. ויש לו... זה... תגיד לי, מה הבלבולי מוח האלה? כל אחד מנסה להיות הוא, השחקן ההוא לבש. אתם יודעים כמה כסף החברות עושות מסדרות טלוויזיה? יש לכם מושג? כמה הם עושים מסדרות טלוויזיה, לוקחים איזה שפן שהיה באיזה סרט מצויר, או איזה משהו, ומוציאים מזה מותג. אתם יודעים כמה עולה חולצה כזאת לילדים? ואנחנו כמו חמורים אחריהם. דיק! הלו, לכו הביתה, לא קונה את זה. על מה אני אשלם 800 שקל? מה, אתה מוצא את הכסף ברחוב? קנה חולצה ב-20 שקל. אותו דבר, תאמין לי. לא, הרב, יש בזה איכות. הוא נהיה לי מבין בבדים. אתה לא מבין לחיים שלך, אתה הלחם שאתה קונה, אתה לא יודע לבחור. אתה מבלבל לי את המוח על בד. מה אתה מבין בבדים? כמה שנים אתה צריך ללבוש חולצה? מה הקשקוש הזה? רק מה? אני עושה מה שכולם עושים. אבל הוא לבש, למה שאני לא לבש? אני לא הוא! אני לא הוא! אני לא מנסה לחכות אותו בכלל, הוא לא מעניין אותי! הוא לא דוגמה בשבילי! אם אני כבר אצא לבדוק מישהו כדי לנסות ללכת אחריו, זה ילך בעקבי הצון. הוריד בגדיותך על משכנות הרועים. מי הם הרועים שלי? אברהם, יצחק ויעקב, ומעל כולם האלוהים הרואה אותי מעודי ועד היום הזה! אחרי מי אני הולך? אחרי השם ילך וכאריה ישעד. אחרי מי אני אנסה לחכות? איזה עקבים אני הולך? בעקב של מי? בעקבות מי אני יוצא בחיים שלי? ויעקב תשמעו, תלך בעקבות הנכונות, אח שלי. לאן אתה הולך? לכן, צריכים לשים לב שאני לא מנסה לחכות אף אחד. ורבותיי, ברגע שאנחנו מנסים להיות מישהו אחר, הרסנו וקלקלנו את הטבע. תארו לעצמכם היום, רבותיי, שבעולם שלנו, השמש הייתה מנסה להיות ירח, והירח רוצה להיות כוכבים, והים רוצה להיות חול, והחול רוצה להיות ים, והכל התערבב. לא, אני רוצה! יש לך את הייחודיות שלך, ירח, אנחנו זקוקים לך. שער במקומך, אנחנו על פיך מקדשים את המועדים. אנחנו עם ישראל, שער, זקוקים לך. אתה מאיר לעולם בלילה, אתה שער שמה. כוכבים תשמרו משמורותיכם, שמש תשארים במקומך, את מהירה ומחיה את העולם, נותנת אנרגיה לכל היצורים, שערי במקומך, עפר תשאר במקומך, אנחנו זקוקים לך, זקוקים ליבשה, מים תשארו במקומכם, אתם מביאים חיים לעולם, אל תתערבבו ביניכם, וכל אחד יש את הייחודיות שלו, וזה לא פוגם, האחד בכוחו של השני במאומה, לא בגלל שמישהו אחר הוא גדול, אז זה מוריד מערכי כמו שהרבה מבינים, בינה הוא הקים שיעור תורה, אוי ואבוי, יקח לי את האנשים. כמה ליצן אתה? כמה שטויות יש בדבר הזה? לפני 15 שנה הייתי עובד בגינון. הייתי עובד בגינון. והיה איזה בחור אחד, קראו לו צורי, הוא גם היה גנן. תמיד הייתי פוגש אותו, היה ככה עם טלטלים כאלה, ואני הגנן החרדי. אז יום אחד הוא בא אליו, אומר לי, צורי, לא נעים, ראיתי אותך נכנס שם, נתת למצאת עבודה. מה אתה אומר? אני... לא נעים לי, אנחנו חברים, מכירים. לא נעים לי לתת להם הצעת עבודה, אני לא הולך לתת להם, אתה נתת. אמרתי לו, מה השטויות האלה? אני נתתי, אתה תיתן. ואני מאמין באמונה שלמה, שאם זה שלי, גם תעשה סלטות, לא תיקח את זה. אומר לי, וואלה, ואדי וואלה וואלה. אמרתי לו, יותר מזה, אני אעשה איתך ספורט. אני אגיד לך כמה המחיר שנתתי להם, ותיתן להם הצעה יותר זולה, ואני מתערב איתך, שאם זה שלי, לא תוכל לקחת את זה. אומר לי, אין דבר כזה. אמרתי לו, תפדל. זה הצעה שאני נתתי. לך תן להם פחות. כמה אני אמרתי? תוריד. אמר לי, אני מוריד הרבה. תוריד. הלך אליהם, נתן להם הצעה, אמרו לו, לא, זה הדתי ממול. הוא חוזר אליה, אומר לי, שלא יכול להיות. אמרתי לו, יכול להיות. אין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו כמלון נמה. מה אתה מבלבל את המוח? מה הקשקוש הזה? חוץ מזה, זה במסחר. כשאני מדבר כאן על מה? על שיעורי תורה? אנחנו עושים תחרות בשיעורי תורה. הלוואי שנעשה תחרויות, אבל תחרויות אמיתיות, שמקדמות.
לי יהיה יותר, לך יהיה יותר. כמה היו שם, כמה היו אצלי. הוא לקח לי אנשים, הוא הביא לי אנשים. תגיד לי, מה אתה עושה? מסחר מהבורא? אני רוצה לגרום נחת רוח לבורא. ואתה רוצה לגרום נחת רוח. אכפת מאיפה זה יבוא? אם אני מדבר על עצמי, סימן שלא את הבורא חיפשתי, אלא את עצמי חיפשתי. הלכו לראות את עצמן, הלכו. לא את הקדוש ברוך הוא, לראות את עצמי. זה לא נכון. אבל אני צריך לדעת, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו החפץ היחידי, הרצון והחשק והתשוקה הגדולה שצריכה להיות לנו בלב, כל ימי חיינו, זה רק דבר אחד. איך אני יכול לקיים את רצון בוראי? והתורה מבטיחה, ויעקם, תשמעון. בסוף הדורות, בעקב, בסוף, תשמעון את המשפטים האלו שמרתם ועשיתם אותם ושמר. תזכרו רבותיי בסוף הדורות שאתם תהיו בעקב למטה, למטה. שיא הקשיים, יהיה בעיות עם מדינות, יצרות, אנשים פחדים, ה-20 בספטמבר. אומרים שגיוס כזה שהולכים לעשות בצבא לא היה מיקום המדינה, לא היה כזה גיוס. הולכים להכריז על מדינה פלסטינאית ברשות. אבו מאזן, שתפח שהול עד, איזה פחד. רותי, זה נכון? כן, זה נכון. זה מסוכן. אומרים שיכול להיות מזה בלגן. במי אנחנו מפחדים באמת? מהגוי? לא תירא מהם, לא תירא מהם. הקדוש ברוך הוא אל תפחד. אז ממי לירא? מהגוי אל תירא! אתה יודע ממה תירא? אתה צריך לפחד מהעבירות שלך שלא יגרמו לגוי לבוא עליך. מזה צריך לפחד. אנחנו רבותיי, תפך לנו המוח. אנחנו הופכים את היוצרות. במקום לפחד ממי ששולח את הגוי, אנחנו מפחדים מהגוי. במקום לפחד ממי ששולח את הצרה, אנחנו מפחדים מהצרה.